איך קוראים לו? לא יודע, רוסי דפוק. ברוכים הבאים לברכה של רוסי דפוק. יום אחד, במעבדה סודית של פקספ, דוקטור פקספ עבד עם ניסוי חזק חדש וטוב כדי למצוא משחק מדהים. כי הוא ידע שיום יבוא והמשחק ימצא את הייעוד שלו בלהיות המשחק. אבל זה סיפור אחר, חברים. ואז הגיעה השעה להשתמש בשיקוי. פרופסור פקספ החליק בטעות והשיקוי עף אל תוך הפמפקין. איקסטיין נימו נוטו פסקטינה נימו. מה זה? איפה אני אמר רוסי דפוק? אתה רוסי דפוק? ואתה יצאת בטעות מאוקוס פוקוס. לא! אני הולך להרוג את המשחק ולהרוג את הצ'אנל, כי אני לא אוהב שמשחקים. אז עכשיו אתה יצרת אותי ואני חושב שאני הולך להשמיד.